אהלן חברים, מה העניינים? מה שלומכם? ערב טוב לכולם. היום אני עושה סרטון קצת שונה, לא מהובלה, אני בבית שלי. על נושא שמציק לי. יש עניין, אנשים, יש להם נטייה לדחות את ההובלה שלהם לרגע האחרון. ולצערי הרב, אני אומר, אנחנו חברה גדולה, אנחנו עם 3 משאיות, עם צוותים גדולים, אבל התקופה הזו מטורפת. ומה שקורה בעצם, בשבוע האחרון יצא לי המון אנשים שפנו אליי ורצו הובלה, ואין דבר שאני יותר רוצה מלעשות לכם את ההובלה, אבל תאריכים סגורים, אנחנו בימים מפוצצים בעבודה. ואנשים מתקשרים לעוד שבוע, לסוף החודש, ואין תאריכים. חבר'ה, בחודש אוגוסט נשארו עוד כמה תאריכים בודדים. אתם צריכים הובלה, תדברו איתי, תשרנו את עצמכם מוביל טוב, איכותי, שיהיה סגור איתכם לעוד שבועיים, לעוד 3, לעוד חודש קדימה. סגרו את הפינה, תקבלו הצעת מחיר, תאשרו אותה, הכל סגור ביומן, פלומבה, אתם יודעים שיש לכם שקט בראש. ולא מתחילים, אבל קיבלתי עליך המלצות, אבל אני רוצה וזה, וסתם אני אוכל את הלב שלי, כי אני רוצה לתת שירות לכולכם, אבל אני לא יכול. אז באמת, החודש אנחנו כבר ממש מפוצצים, עד סוף החודש, בתחילת אוגוסט. באוגוסט יש עוד כמה תאריכים. חבר'ה, אם אתם צריכים הובלה, דברו איתי, קבלו שירות מקצועי, קבלו מוביל אמין, שייתן לכם שקט בראש, לעבור בראש שקט, לא בלחץ ולא שברים ולא עניינים. ישמור על הציוד שלכם, צוות איכותי, צוות מחייך, צוות באמת ברמה גבוהה. זהו, אני מחכה מכם לטלפון. אל תחכו לרגע האחרון. אל תגידו בסדר, יהיה מוביל. כי לא, כל המובילים עמוסים מאוד, ומי שלא, צריך לשאול למה. אז שיהיה אחלה ערב, אוהב אתכם, ביי להתראות.